ברוכים הבאים, תמי. מהחדש. נתקע לי עוד פעם. ברוכים הנמצאים, ליאור. הרסת לנו את הפרק. נו יאללה, תעשה מחדש, לא רוצה. טוב, תגיד יאללה. יאללה, 3, 2. ברוכים הבאים, תמי. ברוך הנמצא, ליאור. תמי, תראי, אני בן אדם שאני אתחיל בהצגה עצמית, קוראים לי אליאור, אני בן 27, ואני ממש אוהב לחקור את נפש האדם, גיליתי את זה בשנתיים האחרונות בזכותך, והזמנתי אותך היום לפודקאסט הזה, בגלל נושא שהוא סופר סופר חשוב לי, ואני בטוח שלא עוד הרבה אנשים, אבל שנייה לפני שניגע בו, מי את? אז אני תמי, אני בת 38, אמא לשני בנים. נכנסתי לעולם של ההתפתחות האישית כשהייתי במצב מאוד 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 נמוך ככה בחיים שלי, שלא ידעתי מה לעשות בחיים שלי ולמה אני נמצאת במקומות מסוימים שעושים לי רע. והתחלתי לחקור את נפש האדם, כדי להבין בעצם את עצמי ואת הסובבים שלי ולהבין למה אני נמצאת במקומות מסוימים. חקרתי את העולם הזה דרך פסיכותרפיה הוליסטית, דרך טארוט, דרך כל מה שאפשר לגעת בו שקשור להתפתחות אישית ולהכרה פנימית של הנשמה. והגעתי לעולם של מוח אחד וביורגונומי. שם הכרתי את עולם תווי הפנים. בעולם תווי הפנים קיבלתי את כל התשובות שאני רוצה. בעצם הבנתי איך המנגנון הפנימי שלי פועל, דרך תווי הפנים שלי. קיבלתי את כל התשובות של למה אני מתנהגת כמו שאני מתנהגת, למה אני נשארת איפה שאני נשארת, מה בעצם אני רוצה לקבל מהמקום שאני נשארת, ואם הבן אדם שנמצא ממולי בכלל יכול לתת לי את מה שאני צריכה לקבל. והיום אני מעבירה קורסים, סדנאות, הרצאות, טיפולים אישיים, אני מלווה גברים ונשים לצאת ממערכות יחסים רעילות, לפתח מערכות יחסים בריאות, להגיע לייעוד שלהם מבחינת תעסוקה, ועוד. אוקיי, נשמע מעניין, נשמע המון, ננסה לגעת בהכל, אבל הדבר שהכי הכי חשוב לי, שעליו אני גם רוצה שנדבר, זה נרקיסיזם. יאללה, אני פה. אז ככה, אם אני עכשיו פותח את ויקיפדיה, ואני רושם נרקיסיזם, כתוב לי שם שזו הפרעת אישיות שרק 1% מהעולם סובל ממנה. נכון מאוד. ובכל זאת, כשאני מדבר עם הרבה אנשים, בתור אחד שאוהב את נפש האדם, אני מדבר עם המון אנשים, וכל אחד בא ומספר לי שאח שלו נרקיסיסט, והבת זוג שלו נרקיסיסטית, ואמא שלו, וסבתא שלו, ואבא שלו, ודודה שלו. איך זה יכול להיות? זה לא יכול כולם להיות. נרקיסיסטים? לא, זה לא יכול להיות. היום המושג הזה פשוט הפך להיות איזושהי תשובה לכל התנהגות לא תקינה של אדם שנמצא ממולך או בתוך החיים שלך. זאת אומרת, אין כל כך הרבה נרקסיסטים בעולם. קודם כל, הפרעת אישיות נרקסיסטית, לשמה אדם שנולד עם הפרעת אישיות נרקסיסטית, יש 1%. 1% יש יותר גם, פשוט אנחנו לא מאבחנים את כולם, אז לפי האבחונים אפשר להגיד שזה 1%. יש יותר, אולי 5%, אוקיי? אבל לא בטח 90% מבני האדם. פשוט נורא קל לקחת אדם ולהכניס אותו לתוך הקטגוריה הזאת, כי זה נותן איזה סוג של רגיעה, והאישור הזה שאני לא טעיתי בכלום, אני בסדר. הבן אדם הזה יש לו בעיה, אז בגלל זה הוא לא אוהב אותי, אז בגלל זה הוא לא רוצה אותי, אז בגלל זה הוא בוגד בי, אז בגלל זה הוא משקר לי. אבל זה לא נכון, הם לא נרקסיסטים. אז מה נכון? נכון זה שיש אנשים שיש להם הפרעות אישיות כאלה או אחרות, יש אנשים שהם פשוט רעילים, יש אנשים שעברו טראומות מסוימות בחיים שלהם, ויש הרבה מאוד אנשים שפשוט הפסיקו לאהוב, ואנשים פשוט לוקחים את הפסקת האהבה של אותו בן אדם שנמצא בחיים שלהם, ומכניסים את זה לקטגוריית נרקסיסט. אוקיי, אז בואי נעצור רגע עם כל המשפטי סיסמאות האלה, ואני באמת רוצה להבין מה זה נרקיסיסט. תדגימי לי את זה ממש במערכת יחסים. הפרעת אישיות נרקסיסטית? אדם שמתעסק בזה שהוא מספק לעצמו את הצרכים שלו, דרך אנשים אחרים. זה נרקסיסט. תתני לי את זה בדוגמה. אני רוצה עכשיו להרגיש שאת מעריצה אותי, אז אוקיי, אז אני אעשה הכל כרגע שאת תהיי חלק מהחיים שלי כדי שתעריצי אותי. אני רוצה שתקני לי, אז אני אגרום לך להתאהבי, ואז אני אשתמש בכסף שלך. אני רוצה שתנקי לי, אז אני אעשה את הכל, אני אתן לך לשמוע את מה שאת רוצה כדי שתנקי לי. זה אנשים שמשתמשים באנשים. זה כמו שעכשיו אתה כוס מים שלעתך, שתסיים אותה, מה קורה עם הכוס? לפח. יפה. כל עוד הכוס משמשת אותך לשתיית מים, היא לידך, נכון? כן. אותו דבר, ככה נרקסיסט מסתכל על אנשים. עכשיו, זאת באמת הפרעת אישיות. מה הכוונה? הם לא עושים את זה בכוונה. המנגנון שלה מתוכנת לזה, שאין שום דבר חוץ מהם בעולם הזה, הם לא מצליחים להרגיש רגע של אף אחד, והם מסתכלים על כולם ככלים שבאים לשמש אותם. עכשיו, אנחנו כבני אדם נורמטיביים יותר, שמחפשים לקבל פידבק של רגש, של אהבה, של קבלה, אז אנחנו לא מצליחים להאמין שדבר כזה קיים, ואז אנחנו נמצאים בקשר וממשיכים אותו כדי לראות אולי הוא משתנה באיזושהי צורה. עכשיו, הוא לא יכול להשתנות, כי זאת הפרעת אישיות. אבל אם זה כל כך רע לי וכל כך קשה לי ואני כל כך סובל בקשר, למה שאני אהיה שם? כי בן אדם רוצה להבין למה. וכשאין לו את הלמה, אז הוא מנסה עוד ועוד ועוד דרכים כדי לקבל את הלמה. ויש דברים שאין להם למה. אין למה. הרי משהו ממש פשוט, בשביל לקבל אהבה, מה אתה צריך לתת? אהבה? בשביל לקבל כבוד, מה אתה צריך לתת? כבוד. יופי, נתת כבוד ולא קיבלת כבוד, אתה אמור להישאר שם.
עקרונית לא. יופי, אני לא יכולה להבין למה לא נתת לי את הכבוד, אם נתתי לך כבוד, אני אעשה הכל כדי לקבל את הכבוד שהייתי צריכה לקבל, רק מזה שנתתי לך כבוד. ולא יוותר עד שאני אקבל את הלמה, אתה לא נותן לי את הכבוד. ובשביל זה אני ארצה אותך, ואני אבטל את עצמי, ואני אעשה הכל כדי להבין למה אתה לא נותן לי את הכבוד שאני כל כך רוצה. ככה המוח האנושי מתוכנת. הוא רוצה לקבל תשובה על הכל. ויש דברים שאין עליהם תשובה. צריך לקבל את המציאות כמו שהיא. אוקיי, עכשיו, כל מה שאת אומרת נשמע לי כמו משהו שהיה בחיים שלי, כבר לא, אבל מצד שני אני גם יודע שיש לי עוד בן אדם בחיים שהוא, גם אני יכול להגיד שיש לו את ההפרעת אישיות הזאת, אבל הוא לא כמו שאת מגדירה עכשיו. תספר לי. זה בן אדם שיותר התלונן, זה יותר התקרבן, זה יותר כמה קשה לי, אכלו לי, שתו לי, גנבו לי. אני בטוח ב1,000,000% שיש לו את ההפרעה, אבל הוא לא כמו שתיארת עכשיו. אז יש כמה סוגים. אוקיי. יש את הנרקסיסט הסמוי, ויש את הנרקסיסט הגרנדיוזי, אוקיי? יש עוד כמה סוגים של נרקסיסטים, תתמקד בהם כי הם הכי הרבה, אוקיי? הם רוב הנרקסיזם. נרקסיסט הסמוי הוא האדם שלא יבוא ויגיד אני הכי טוב, אני הכי מושלם, אני הכי, ואין כמוני בעולם, ולא. הוא גם לא הסוחף, הוא גם לא הכריזמטי. ההפך, הוא נכבה לכלים, הוא כל הזמן מרגיש שכולם שונאים אותו, וכולם עושים לו דווקא, וכולם לוקחים לו, וכולם פוגעים בו. אבל בסופו של דבר, כשאני מתלוננת כל הזמן על זה שכולם נגדי, ורק לי עושים, ורק לי לוקחים, את מי אני רואה? את עצמי. יפה מאוד. מה ההבדל? אותו דבר בדיוק. ואם אתה לא נותן לי את מה שאני רוצה, אז אני באה במקום לצעוק ולכעוס ולתת לך תחושה בצורה גרנדיוזית שאתה לא מספיק טוב כדי לגרום לך לעשות את מה שאני רוצה, אני באה ואני מתמסכנת כדי שאתה בסוף תעשה את מה שאני רוצה. התוצאה היא אותה תוצאה. הדרך פשוט שונה. ואז אם הדרך שונה, אז המטרה היא אותה מטרה, ולכן כאילו זה אותו דבר? זה אותו דבר, רק שהנרקסיסט הסמוי הרבה יותר קשוח מהנרקסיסט הגלוי, כי בסופו של דבר אתה יכול לגלות את הנרקסיסט הגלוי. כאילו, אתה מבין שיש פה איזשהו דפוס לא בריא, כי זה מאוד מאוד מוחצן. לעומת זאת, הנרקסיסט הסמוי, ההתנהלות והדרך שהוא מביע את עצמו, והדרך שהוא גורם לך לעשות את מה שהוא רוצה, היא בצורה מאוד מאוד מסכנית, מאוד מאוד קורבנית. ובעיקר גורמת לך להרגיש אשמה. איך אני יכול לזהות אותם? את מי? את הנרקסיסטים, איזה גלויים או הסמויים? גם וגם. דברים קורים מאוד מאוד מהר. אחד הסימפטומים הכי בולטים אצלם, זה שהם מוכרים את עצמם נורא במהירות, בלי ערך עצמי, והכל קורה פשוט בשנייה. זאת אומרת, בפגישה שנייה הוא כבר מאוהב בך, בפגישה השלישית הוא כבר רוצה לעבור לגור איתך, שבוע אחרי זה אתם כבר בחול, חודש אחרי זה יש כבר הצעת נישואים, וחודש וחצי אחרי זה הוא כבר מתחיל לעשות לך גזלייטינג. כאילו, הכל קורה ממש מהר. ההתנהלות שם נורא אינטנסיבית, up and down'ים בשניות, הכל וואו. כאילו, הכל וואו. אוקיי, וזה הנרקיסיסט הגלוי או הסמוי? גם וגם. אז מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם שהוא מקבל את הכל דרך גרנדיוזיות, זאת אומרת, בדרך הערכה עצמית מדומה מאוד מאוד גבוהה, ואני מספר כמה אני טוב, וכמה עשיתי, וכמה נתתי, וכמה אני מיוחד. השני, כמה אני מסכן. ורק את יכולה להבין אותי. ווואו, באמת, בחיים שלי לא ראיתי מישהו שיכול לראות אותי כמו שאת רואה אותי. ואז מי מהסוגים של האנשים משך לכל נרקיסיסט? הסוג הוא אותו סוג. גם הסוג שנמשך לאותם נרקסיסטים, זה אנשים שרוצים להציל ולטפל. אוקיי? ואנשים שמתעסקים המון פעמים בתדמית. נגיד, הנרקסיסט הגלוי, הגרנדיוזי, מי שימשך אליו, זה אותם אנשים שהם נורא חזקים, נורא כריזמטיים, נורא מצליחים, אוקיי? ומחפשים, מעניין אותם התדמית, מעניין אותם איך הם נראים. אותם אנשים שבילדות שלהם היו נורא לא מקובלים בבית ספר. שהם היו שמנים ורזו. כל האנשים שיש להם איזשהו בעיית תדמית, לא בפן המקצועי או החברי, במיוחד בפן האישי הזוגי, הם אלה שימשכו לנרקסיסט הגלוי. הוא שנראה יפה, ושהוא חתיך, ושהוא כריזמטי, ושהוא סוחף, כי נורא אכפת להם איך אנשים רואים אותם. לעומת זאת, הנרקסיסט הסמוי, מי שימשך אליו זה מטפלים. אותו בן אדם שרוצה פשוט להציל, רוצה לעזור, רוצה לשנות, רוצה להוכיח לאדם שממולו שאפשר אחרת, המטפל. אוקיי, אם עכשיו אני יודע על עצמי שאני לצורך הדוגמה מטפל, איך אני יודע לא להיכנס למערכת יחסים נרקיסיסטית? פשוט מאוד. קודם כל לזהות את הסימפטומים. זאת אומרת, להבין אם הבן אדם כל הזמן מאשים את כל העולם במר גורלו. אבל זה יכול להיות גם בן אדם שהוא קורבן ולאו דווקא נרקיסיסט. קורבן בדרך כלל הוא נרקסיסט. וואו, רגע, זה משהו זה משהו שממש חשוב להסביר ולהבין אותו. האנשים שהם קורבנים, שכל הזמן מתעסקים בכמה לקחו להם, שתו להם, עשו להם, ושום דבר הוא לא אחריותם, זה חלק מסימפטום נרקסיסטי. כי שוב פעם, ברגע שכולם אשמים בי, במה שקורה לי, ואני לא לוקחת אחריות על החיים שלי, זה בדיוק הנרקסיזם, זה בדיוק מה שמאפיין נרקסיסטים.
שזה הסמוי. שזה הסמוי. אוקיי, אז עכשיו כשאני בתור בן אדם מטפל, יודע לזהות את הדבר הזה, אז אני יודע להגיד, אוקיי, הוא נרקיסיסט, הוא לא מתאים לי? לא חייב שהוא נרקסיסט. מספיק שהוא אדם רעיל. לא מתאים לך. אתה יכול גם לראות בן אדם רעיל, כמו לדוגמה אנשים קורבנים, כמו שאמרתי לפני שנייה, אוקיי. שעושה עם עצמו תהליך. אתה רואה נגיד שיש נושא מסוים ששם הוא קצת מתקרבן, אבל נושא אחר שהוא לא. גם את זה צריך לשים לב, גם מה התדירות של התקרבנות. בכמה היבטים בחיים הוא מתקרבן. אם הוא מתקרבן בכל היבט בחיים, אסור להתקרב אליו. עוד משהו, בלי שום קשר לנרקסיזם, אוקיי? תקשיב טוב למה שאנשים אומרים על האקסים שלהם. זה פרומו למה שהם יגידו עליך. זאת אומרת שאם הבן אדם מלכלך עליו, אם הוא יושב מולך ומלכלך, אם היא יושבת מולך ומלכלכת על האקס שלה, ומדברת ומטנפת בצורה מאוד מהירה, זאת אומרת, ישר זה יוצא, זה לא איזשהו תהליך של כן, אנחנו שנינו היינו אחראים, ואני עשיתי ככה והוא עשה ככה, לא. פשוט יושבת, והוא מטורף ומשוגע, והוא גרם לי, והוא עשה לי, והוא שבר לי, תבין, קח פרומו למה שהולך לקרות לך. כי אתה פשוט מבין איך הבן אדם שיושב מולך גם אם אני לא כזה? זה לא רלוונטי. אז היא משקרת. זה לא חייב. יכול להיות שהיא באמת הביא אותו למקום הזה, יכול להיות שהיא פשוט מצצה לו את אדם ברמה כזו שהוא הגיע למצב שהוא השתגע, והוא באמת התנהג בצורה לא נעימה. אנחנו לא יודעים מה קרה, אבל עצם העובדה שכל האחריות מוטלת עליו, אתה יכול להבין שבן אדם שיושב מולך לא מקבל אחריות. אז רגע, אם עכשיו אני נפרדתי ממישהי, והיא באמת עשתה מה שהיא עשתה, ואני אומר את זה לבת זוג החדשה שלי. לא, רגע, שנייה. לא לבת זוג החדשה, יצאת לדייט. היא שואלת אותך למה נפרדת מהאקסיט. אתה מתחיל לספר לה כמה אקסיט משוגעת, מטורללת וחולת נפש? יכול להיות. בעייתי מאוד. איפה האחריות שלך בקשר? מן הסתם שגם אני אשם. אז כשאתה מציין את הבעייתיות שקרתה בקשר, אתה מציין גם את מה שאתה עשית, או שרק מה שהיא עשתה? תמיד. אז אוקיי, יש הבדל. יש הבדל עצום בין אני לוקח אחריות, הייתי ילדותי, לא הבנתי מה אני עושה, גרמתי לה להיות בלחץ, לקנא ולהשתגע, ובתמורה היא באמת השתגעה. אוקיי? יש הבדל עצום בין, תקשיבי, הייתה מטורללת, היא הייתה רודפת אחריי בכל מקום, אני לא יודעת, היא הייתה אובססיבית, אני ממש נלחצתי ממנה. נשמע שונה או לא? חד משמעית. יופי, זה הבדל. הנרקסיסט לעולם לא ייקח אחריות על כלום. הוא תמיד המסכן, המעונה, שאף אחד שהוא לא עשה שום דבר על כלום, רק בא בטוב, רק רצה להציל, לעשות רק דברים טובים, ופגעו בו. אם זה ככה, אני באמת מצליח לראות הרבה יותר אנשים כנרקיסיסטים, ואז אני חוזר לשאלה הראשונה שלי, דיברנו על זה שזה רק אחוז. אני אענה לך על זה. אחוז הוא הנרקסיסט המולד, הנרקסיסט שבא עם הפרעת אישיות. אוקיי. לכולנו, לכל בני האדם, יש תסמינים במידה כזאת או אחרת של נרקסיזם. וזה טבעי וזה נורמטיבי. האגו הוא נרקסיזם. מה זה אגו? אגו זה אני. כל מה שקשור אליי, כל מה שמתנקז בי, כל פעם שאני בא ורגע עוצר את העולם ומסתכל על עצמי, מדבר על נרקסיזם. מה ההבדל העצום בין נרקסיסט שבאמת הוא מסכן את בני האדם שמסביבו, שכשאני מתעסק בעצמי, אין לי בעיה לפגוע באחר. יש אנשים שיכולים להתעסק בעצמם, אבל הם לא יפגעו באף אחד. יש אנשים שמתעסקים בעצמם, אבל פוגעים באנשים אחרים, ושם יש כבר הפרעות אישיות נרקסיסטיות, או דפוסים נרקסיסטיים, שזה לא פחות גרוע. שהדפוסים זה דווקא לא מולד. זה לא מולד, זה מתוך טראומות. אוקיי. יש הבדל בין נרקיסיסט מולד נרכש, לנרקיסיסט סמוי וגלוי? כאילו זה יכול לבוא ביחד? בדרך כלל זה בא ביחד, כן. זה יכול לבוא ביחד, זה יכול גם לבוא לבחוץ. זאת אומרת, אני יכולה לראות בן אדם שהוא סמוי והוא נרכש, ואני יכולה לראות סמוי שהוא מולד. ההבדל היחיד בין שניהם זה שהמולד לא מבין מה לא בסדר. הוא באמת לא מבין מה לא בסדר. הוא פשוט חי, עושה דברים, והוא באמת מאמין שהוא הכי בסדר בעולם. זה לא חרטה, זה לא מניפולציה, זה לא שקר. זה נתפס כשקר, כי אנשים נורמליים לא יכולים להקל את זה שזה באמת לא אמיתי. אז הם חושבים שהם עושים מניפולציות, אבל לא. הם אף פעם לא משקרים. הנרקסיסטים המולדים לא משקרים. הם תמיד יגידו לך את האמת. בגדו בך? בגדתי, מצאת אותי במיטה שלך עכשיו עם מישהו אחר, זה נכון, אבל אתה אשם. למה? כי עזבת אותי אתמול בלילה לבד. אתה יודע מה קורה לי כשאני יושבת לבד בבית? אתה יודע איזה פחד אני מרגישה? הרגשתי חרדה, אז הייתי חייבת להתקשר לאקס שלי, ורציתי שהוא יושב לדבר איתי, ואז הבנת מה גרמת לי לעשות? גרמת לי לבגוד בך, אתה ראית מה עשית ממני? איך השארת אותי לבד? ואז אתה יושב ומתנצל. במיוחד שאני המרצה או המטפל. במיוחד שאתה מרצה, שגם ככה מרגיש באשמה כל הזמן, אז והוא עושה את זה ממקום אמיתי, זאת לא מניפולציה, הוא באמת מאמין שהוא צודק. אוקיי, עכשיו הנרכש יעשה את אותו הדבר, אבל הוא יאמין שהוא משקר? הנרכש לא יצליח לעשות את אותו דבר, הנרכש ישקר. הנרכש לא בגדתי? לא בגדתי. את לא רואה טוב. זה לא נכון. אז זה הגזלייטינג. זה הגזלייטינג. והגזלייטינג בדרך כלל קורה אצל הנרכש ולא אצל המולד.
אוקיי. אוקיי? כי הנרכש יודע בצורה מפורשת שהוא כרגע הולך לטמטם לך את השכל, מתוך ידיעה. הוא עושה את זה בכוונה. הוא לא עושה את זה מתוך חוסר הבנה סביבתית למה קורה. המולד לא. המולד יש לו בעיה אמיתית שהוא לא מבין. הוא לא מבין את הרגש של הבן אדם שנמצא ממולו. אוקיי. בואי נדבר על זה רגע. אמרנו אני מטפל. אוקיי. איך מטפלים בזה? מבינים מה אתה רוצה לקבל בכל מערכת יחסים. שנייה, אני לא מדבר על עצמי. אני המטפל. אני רוצה לטפל בנרקיסיסט. איך עושים אתה לא את זה? יכול לטפל בנרקסיסט. למה לא? כי נרקסיסט מולד זאת בעיה, זאת הפרעת אישות שאין לה טיפול. אתה גם לא יכול לטפל בנרקסיסט הנרכש אם הוא לא רוצה לטפל בעצמו. זה אני יודע. אוקיי. אני מדבר על בן אדם שכן רוצה לטפל בעצמו. אין בעיה, אז אתה לוקח אותו, ואתה מתחיל להסביר לו את הדפוסים שלו, מנסה להבין מאיפה כל דפוס ומאיזה טראומה זה נוצר. גם את המולד? גם, לא, המולד לא יכול להבין שהוא לא בסדר. אין לו את המסוגלות. המולד לא יודע כאילו אף פעם. הוא לא מבין. אין לו את העניין שלה לבוא ולהגיד, אני רוצה לטפל בעצמי, גם בלי קשר הוא לנרקיסיזם. יבין שהוא רוצה לטפל בעצמו בכל מיני דברים אחרים, הוא לא מבין שהוא לא בסדר. הוא יישב אצלך, הם יושבים אצלי בחדר. הם יושבים אצלי בחדר ואומרים לי, לקחו לי, שתו לי, עשו לי, גנבו לי, ואני שואלת שאלות, ואני מבינה שהם הנרקסיסטים. ואני גם אומרת להם, תקשיב, לך יש את הדפוסים, לא לבן זוג שלך. ואיך הם מגיבים? המולדים לא מבינים מה אני רוצה מהחיים שלהם. איך את אומרת את זה? והם כנראה גם לא יחזרו. הנרכשים באים לעוד טיפולים, עושים סשנים מטורפים. כי הם מבינים שיש משהו. הם מבינים. המולד בטוח שאני כרגע הנרקסיסטית, שמאשימה אותו בזה שהוא נרקסיסט. הם לא מסוגלים להקל את זה, הם לא מסוגלים להבין, כי הם באמת באמונה שלמה יושבים מולי, ומאמינים שהם המסכנים פה. איך אפשר לחיות בתור בן זוג של בן אדם כזה? לא חיים בתור בן זוג של בן אדם כזה. לא, אני לא שואל את זה בקטע של בוא נעשה את זה, אני אומר, איך יש אנשים שהם במקום חיים? הזה? ערך עצמי מאוד מאוד נמוך. הרצון להישגיות שלעולם לא נגמרת. בידוד, זאת אומרת, הם כבר מתבודדים מכל מי שמסביבם, אז הם כזה, אין להם ברירה. תלות כלכלית. מיליון סיבות שאנשים חיים באותו מקום ולא מסוגלים לקום ולעזוב. את יודעת, שמעתי משפט שאומר שהאנשים שהולכים לטיפול, זה האנשים שסבלו מאותו בן אדם, אבל זה שגורם לבלגן, כי זה שגורם לבלגן לא יכול לקחת טיפול, הוא לא מבין בכלל שהוא אשם. אז עכשיו זה ממש סוגר לי את הפינה. ואז בעצם, כשאני נמצא במערכת יחסים כזו או אחרת, אז אני צריך להבין שאני הבעיה. חד משמעית. הטיפוס המרצה, הוא לא פחות רעיל מהנרקסיסט. למה? למה? כי הוא מונע מערך עצמי כל כך נמוך. והרצון להשיג משהו, שהוא צריך לתת לעצמו ממישהו אחר, והוא בסך הכל קונה אהבה. אז שתבין, הטיפוס המרצה נכנס לתוך קשר כדי לקנות אהבה. אז זאת אומרת שגם הוא יכול להגיע למצב שהוא עושה את הכל מאוד מאוד מהר ולהתאפס כנרקיסיסט? חד משמעית, הוא יכול להגיע למצב שהוא עושה את הכל מאוד מאוד מהר, כי פתאום הוא מרגיש שמישהו אוהב אותו ברמות שאף אחד אף פעם לא אהב אותו, והוא כל כך רוצה לשמר אותו ולא לאבד אותו, שהוא יסכים לכל תנאי של הנרקיסיסט, רק שהנרקיסיסט לא ילך. אז בגלל זה אני אומרת, שני הצדדים הם רעילים. אתה לא יכול להיות במערכת יחסים רעילה אם אתה לא רעיל. אין אופציה כזאת. הרעילות היא הדדית. ההבדל היחיד בין הנרקיסיסט לטיפוס המרצה, שהטיפוס המרצה צריך אהבה, הנרקיסיסט צריך נוחות. אוקיי, אז הבנו שהנרקיסיסט לא יכול לטפל. נכון. מה המרצה עושה? המרצה יכול לטפל בעצמו. איך? המרצה מגיע למצב של ריצוי, כי הוא עבר טראומות, ילדות, שההורים שלו לימדו אותו באופן מלא, שהוא לא יכול לקבל אהבה מעצם היותו הוא. עכשיו אני אגיד משהו לכל ההורים שמקשיבים לי. אם יש לכם ילד שיש לו דפוסים מרצים, או בכלל ילדים בכללי, אל תענישו אותם ותתרחקו מהם רגשית. עכשיו, אין בעיה לחנך ילד, אבל אם החינוך שלכם גובל בזה שאתם מתרחקים מהילד רגשית, והילד מבין שברגע שהוא לא ניקה את החדר, כי אתם ביקשתם שינקה את החדר בשעה 4 בצהריים, אתם מתרחקים ממנו ולא מחבקים אותו ולא מנשקים אותו, אתם מלמדים אותו שמעצם היותו הוא לא מספיק כדי לאהוב אותו. ואז הוא גדל, והוא מבין שבשביל שיואהבו אותו, הוא צריך לעשות מה שמבקשים ממנו, ואז הוא מתחיל לרצה. ואז הוא מנסה לקנות אהבה. ולקנות אהבה זה הדבר הכי מסוכן שאפשר לעשות. למה? כי אין נפש של אדם שיכולה לרצות ולהסכים להיות קנויה. איך תרגיש אם אני אקנה אותך עכשיו? שלקחו לי את החופש. לקחו לך את החופש. ככה כל אדם שקונים אותו מרגיש. זה מה שאני עושה. יפה מאוד. אתה עושה את זה לבן אדם שאתה כל כך רוצה, ואתה לא יכול להשיג, אתה כל כך מספק לו את כל מה שהוא צריך, שביום שהוא ירצה לקום וללכת, הוא ישב ויחשוב, וואלה, מה אני אעשה עכשיו? לא יהיה לי נוח כמו שהיה לי פעם. ואז הוא כבול בתוך ארמון כזה של זהב, אבל זה בסוף כלא. ואז בעצם המרצה הוא גם שולט?
המרצה הוא תמיד שולט. אם אני מספקת לך הכל, אני מספקת לך את הנוחות שלך, את ההקשבה, את האהבה, את העשייה, את הקנייה, אני מספקת לך הכל. מי צריך אותי יותר? אני אותך או אתה אותי? הבנתי. אז למה הנרקיסיסט נתפס כשולט בקשר? אם הוא לא מרצה? אני אסביר. הנרקיסיסט שולט בקשר כי בעצם הוא מבין שמה שהטיפוס המרצה צריך זאת אהבה. וברגע שהוא משחק עם האהבה שהוא נותן לטיפוס המרצה, הטיפוס המרצה הופך להיות שפוט שלו, לא כי הוא צריך אותו פיזית, לא כי הוא צריך אותו מטריאלית, לא כי הוא צריך אותו בנוחות שלו, הוא פשוט צריך אותו רגשית, הוא כבר הופך להיות תלותי. אז איפה השליטה? השליטה היא שמי שבאמת מפסיד כשהקשר נגמר, זה רק הנרקסיסט. כי הנרקסיסט מאבד את כל מה שהוא מקבל. איפה השליטה של המרצה? בכל מה שקשור, בסופו של דבר הכוח של המרצה, הכוח הוא אצל המרצה. המרצה מספק את הכל, הנרקסיסט לא מספק כלום. המרצה פשוט מדמיין לעצמו במוח שהוא מקבל משהו מהנרקסיסט, אבל בפועל הוא לא מקבל כלום מהנרקסיסט. מה הוא מדמיין שהוא מקבל? אהבה, תשוקה. למרות שהוא יודע שזה הוא לא? יודע שזה לא נכון. ואפילו באים אליו ואומרים לו, אין שם כלום. זה לא רלוונטי. ברגע שהוא זוכר בפעם הראשונה שהוא קיבל love bombing ופיצצו אותו באהבה, יש לו תקווה שהדבר הזה יחזור מתישהו. עכשיו, הוא מדמה לעצמו דמות שלא קיימת, שמספקת לו אהבה. היא לא קיימת, היא כבר שנים לא קיימת. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם שחי 7 שנים עם אישה, שנתנה לו שבועיים אהבה, 7 שנים אחרי זה היא לא נותנת לו כלום, והוא עדיין מחכה בכל דרך אפשרית להחזיר את אותה בחורה שהייתה בשבועיים הראשונים. זה בדיוק ההתנהלות של המרצה, בגלל זה אני אומרת שהוא רעיל ברמות, כי הם לא יודעים לקום וללכת. הם לא יודעים לעשות סטופ. הם התמכרו. כשמרצה מבין שהוא מרצה, והוא מבין שהוא רעיל לעצמו, או רעיל לאחרים, לא משנה. האם הוא יכול לקום ולעשות משהו עם עצמו, ולעשות טיפול? כן. או שהוא כמו הנרקיסיסט שאומר לא? חד משמעית כן. כשהמרצה מבין שיש פה בעיה, שהיא גם שלו, אבל גם של הטיפוס שמולו, זאת אומרת, למה כולם נורא רוצים להכניס את הכל לטייטל נרקסיסט? כי אז יש להם את המקור, להגיד, אוקיי, הוא נרקסיסט, יופי, יש לי רגע שנייה, הבעיה היא לא אצלי, יאללה, בוא ננסה עכשיו לרפא את עצמי מהפרידה. וזה מה שהם לא מבינים, הם לא צריכים לרפא את עצמם מהפרידה. כי הפרידה זה רק סימפטום שיחזור על עצמו כל פעם מחדש, אם לא נרפא את הטראומות שלנו. ואז הם מגיעים למטפלים שמתעסקים בכל העולם של הנרקסיזם, ואז אני מסבירה, כשמגיעים אליי אני מסבירה, שהנרקסיסט הוא רק דריגר, שבא ומראה להם איך הם מתייחסים לעצמם. ואת הטיפול צריך לטפל בפצע שיש להם, כדי שזה לא יחזור על עצמו שוב פעם. אז אם זה ככה, הנרקיסיסט הוא טוב. הנרקסיסט הוא מדהים, הוא מתנה. אני תמיד אומרת שהנרקסיסטים, האנשים הרעילים בחיינו, הם מתנה מטורפת אם נדע להשתמש בה נכון. הם מפרקים אותנו לכאלה גורמים ולכאלה רסיסים, מביאים אותנו לכזאת תחתית, שרק מהתחתית הזאת אנחנו יכולים רגע לקום ולהסתכל באמת בתוך הפצעים שלנו. אוקיי. עם כל מה שאת אומרת עכשיו נשמע שגם את עברת מערכת יחסים נרקיסיסטית. ועוד איזה. כן, חד בוא, משמעית. ספר לי קצת. צ'ל. מה היה שם? הייתי נשואה 13 שנה לבן אדם, אמנם הוא ספציפית, הוא לא היה לו נרקסיזם, היה לו דברים אחרים שהם מאוד דומים לנרקסיזם, שעברתי איתו התעללות מאוד רצינית מבחינה רגשית, השפלות, מקום מאוד מאוד נמוך שיצאתי ממנו, ברוך השם. הגעתי לתחתית של התחתית של התחתית, כאילו זה היה, הגעתי לרמה שאמרתי, אוקיי, או שאני פשוט לא חיה יותר, או שאני לוקחת את עצמי בידיים, ולא מעניין אותי שום דבר, ואני פשוט חיה בשביל הילדים שלי. וברוך השם, בזכות הדבר הזה, הגעתי לעולם של הפסיכותרפיה ההוליסטית. והיום אני נמצאת איפה שאני נמצאת. כאילו, אם לא הייתי עוברת את כל זה, לא הייתי מגיעה למקום הזה בחיים. ואחריו הגעתי לעוד מערכת יחסים רעילה, מאוד. שם זה הנרקסיזם טהור, אוקיי? כאילו, כל הסטאז' שלי עשיתי עליו. אי אפשר לדייק יותר את הנרקסיזם שהיה שם. וגם אותו צלחתי, ברוך השם. וזהו. אז בעצם על האנשים האלה עשית את הסטאז' כמו שאמרת? עשיתי את הסטאז', כן. והיום את מלמדת אנשים איך לא להיות במקומות האלה? אני מלמדת את אנשים היום איך למצוא את עצמם ואיך להרים את הערך העצמי שלהם כדי לא להימצא בשום מקום שיכול לפגוע בהם. עוד פעם, הנרקסיסט זה מילת מפתח שגורמת לאנשים להתחבר לעצמם בסופו של דבר. אבל שוב, 90% מהמקרים שמגיעים אליי לא קשורים בכלל לנרקסיזם. הם לא קשורים. זה קשור לערך עצמי מאוד מאוד נמוך. זה כמו שאישה מגיעה אליי לפני כמה ימים, והיא אומרת לי, תקשיבי, בעלי ב3 שנים הראשונות היה מדהים, הגבר הכי מושלם בעולם, אחרי 3 שנים הוא פתאום התחיל להתנהג לא בסדר, הוא הפך להיות נרקסיסט. לא, יפה שלי, הוא לא הפך להיות נרקסיסט, הוא פשוט הפסיק לאהוב אותך. אבל הוא כלוא, כי הוא נשוי ויש לו ילדים, והוא לא יודע איך לצאת, אז התגובתיות שלו היא תגובתיות של בן אדם שכבר לא אוהב אותך. אז מה עושים? מתגרשים. ואת אומרת את זה כאילו זה כזה... אני לא אומרת את זה, אני עברתי את זה בעצמי. אבל כשנגמרה האהבה, אז היא נגמרה.
אז מה עושים? אז ממשיכים לחיות ביחד וסובלים, מלמדים את הילדים להיות במקום שהוא לא בריא. מה עושים? אין לי דרך אחרת. כאילו, אם יש אהבה ויש בעיות, בוא נפתור אותם. אבל צריך להיות בסיס. הבסיס זה אהבה. אם אין אהבה, אי אפשר לפתור בעיות. כי אין את הבסיס. זה כמו שעכשיו אני אבנה פה בית, מהמם, מאלף, יש פה ריהוט מפגר, אבל אין תחתית בכלל לבית, אין קרקע. אז איך אני בדיוק אחיה בבית הזה? וזה מה שהיה בזוגיות שלך? בזוגיות שלי? בנישואים שלי לא הייתה אהבה מלכתחילה. לא הייתה אהבה. זאת אומרת, הוא התחתן איתי כי הוא היה לו נוח, הוא רצה מישהי להתחתן איתה, כי הוא כבר הגיע קרוב לגיל 30, הוא גם אמר לי את זה ברש גלה, זאת אומרת, הוא אמר לי, אני חשבתי לזה, כאילו, אמרתי, אני אמשיך לחפש, איפה אני אמצא, כאילו, בואי, אני כבר עוד רגע בן 30, אז אמרתי, את בחורה טובה, יש לך ערכים טובים, אז אמרתי, בוא נתחתן, הוא ממש אמר לי את זה ברש גלה. הוא לא התחתן כי הוא התאהב, הוא התחתן כי... ואת היית במקום של ערך עצמי ממש נמוך, שפשוט הסכם. אני הייתי בטוחה שאני הדבר הכי מזעזע על האדמות. ואז עוד הוא חיזק לך את זה בטח. והוא ממש ממש חיזק לי את זה. יום יום הוא דאג לחזק לי את זה. אוקיי, איך את מגיעה למצב שאת מתחתנת עם בן אדם כשאת עם ערך עצמי כל כך נמוך, ואחרי 13 שנה שהוא מחזק לך את זה, שאת עם ערך עצמי נמוך, את קמה ואומרת די. איך עושים את זה? אז אמרתי, כשהגעתי לשפל, ניסיתי לטפל בעצמי, ניסיתי לעזור לעצמי, להבין בכלל מה קורה. בהתחלה זה התחיל ממקום של לחפש תשובות. זאת אומרת, באתי לכל מיני מגדת עתידות, קוראת בקלפים, חיפשתי תשובות. ולאט לאט לאט מהתשובות שקיבלתי, התחלתי להבין שיש אצלי איזושהי בעיה, כי אני לא מצליחה לפתור אותה. אני מדברת, זה לא עוזר. אני צועקת, זה לא עוזר. אני מתחננת, זה לא עוזר. אני בוכה, זה לא עוזר. שום דבר פשוט לא עוזר. הבנתי שאני חייבת לקום רגע, ולנסות להבין מה כן לעשות. כי אם לא, אני משתגעת. הגעתי להתקפי זעם. ברמות שאני זוכרת שהייתי מסתכלת על עצמי רגע מהצד, ואומרת, מה נהיה ממך? כאילו, עוד שנייה את באברבנל, ברמה כזאת. ואמרתי, טוב, בוא נחפש תשובות, בוא נחפש מקום שייתן לי איזשהו פתח, משהו. ומה גילית? וגיליתי שיש לי המון בעיות שאני צריכה לפתור, ושהוא רק המראה שלי. וכשאני הבנתי את זה, הכעס שלי אליו נגמר, אני באמת היום מודה לו על מי שאני היום. אם לא הייתי עוברת את מה שהייתי עוברת איתו, הייתי ממשיכה להיות הגיאורגית שעושה ריקודי למה, ושמה פייטים עם קוקס בשיער. זה מה שהייתי עושה. טוב, זה משהו שאני מאחל לכל בן אדם להגיע אליו שנמצא בקשר רעיל היום. אני רוצה רגע לחזור להתחלה. דיברת על זה שאת למדת את עולם תווי הפנים. כן. מה זה? עולם תווי הפנים זה בעצם פרסונולוגיה. יש מפה על הפרצוף, העיניים, הגבות, האף, השפתיים, הצורת שיער, המצח, כל זה מדבר בעצם על אופיו של האדם. זה מדבר על הפנימיות שלו. לא סתם באנשים נולדים עם תווי פנים מסוימים, אוקיי? סתם נגיד, תן לך דוגמה אחת פשוטה, כמה זה משקף את האדם. החטופים שחזרו אחרי כמה שנים, שנתיים, שנה, 5 חודשים, התווי פנים שלהם השתנו לחלוטין. נכון. למה הם השתנו? כי האופי שלהם השתנה בגלל מה שהם עברו כשהם היו חטופים, אוקיי? אותו דבר בבני אדם. כל אדם נולד עם מפה של דרך חיים, לפי התווי פנים שלו. ושם תמון הכל, הטראומות, הפחדים, הכוח, האמונות החוסמות, תכונות אופי, הייעוד מבחינה עסקית, הקושי בזוגיות, הדרך להציל את הזוגיות, הכל תמון בתווי הפנים. באמת שהגעתי לעולם הזה, זה היה איזה 5 חודשים שלמדנו על תווי הפנים במוח אחד, ואיך אני אסביר את הסימונים שנפלו לי בשנייה, ופתאום קלצתי מה קורה מסביבי, והבנתי למה אני כזאת. קיבלתי תשובה על הכל. למה אני מתקפי זעם? מה הם גרמו לי? מאיפה הם נגרמו לי? מה אני רוצה להשיג בקשר? למה אני 13 שנה נמצאת פה? למה לא קמתי ועזבתי? מה רציתי לקבל? פתאום מסתכל על הגרוש שלי ולהגיד, רגע, הוא בכלל יכול לתת לי? ולהבין שהוא לא יכול לתת לי. אני פשוט מבזבזת זמן. יש אנשים שלא יכולים לתת לך את מה שאת רוצה, נקודה, אין להם את המסוגלות. את יכולה לדרוש, לצרוח, לבכות, להתחנן, אין את המסוגלות לתת לך את מה שאת רוצה. מה את עושה שם? כלום, מבזבזת זמן. וככה על כל דבר, לדעת להבין מה אנשים רוצים. אתה יודע איזה כיף זה להסתכל על בן אדם ורגע לא לשפוט אותו? ואני בן אדם הכי שיפוטי בעולם, באופי, בטבעי שלי, אני בן אדם עם אגו ושיפוטיות מפה עד להודעה חדשה. ושם פתאום התחלתי לקבל מלא חמלה, כי פתאום אני רואה את הבן אדם, ואני מבינה בעצם מאיפה הוא מגיע, למה הוא פועל בצורה שהוא פועל. להבין מה אני צריכה לעשות בחיים. להבין שהייעוד שלי כרגע זה להציל. איך אני מצילה? להבין שאני יכולה להציל דרך טיפול, דרך הדרכה. ואז בעצם להציל ממקום בריא, ולא להיכנס לקשר זוגי רע. בדיוק, כי כשאתה בן אדם מציל, אם אתה לא תציל מתוך מקום של עבודה, אתה תציל בפן האישי, ואם תציל בפן האישי, אתה תצטרך להציל את עצמך בסוף. ככה זה הולך. והיום אני מלמדת אנשים להתפתח ולהתחבר לעצמם, ולבחור נכון דרך תווי הפנים. אם אני מחבר את תווי הפנים לעולם הנרקיסיזם, יש קשר? בטח. איך? יש תווי פנים שמצביעים על כל הדפוסי התנהגות הנרקסיסטיות, שזה נגיד הנרקסיסטים, שזה שליטה,
שזה גרנדיוזיות, שזה תדמיתיות, שזה רצון לקבל, יש תווי פנים שמדברים על זה. זאת אומרת שאת עכשיו יכולה לראות בן אדם, ולדעת אם הוא נרקיסיסט עוד לפני שבכלל דיברת איתו? אני יכולה לדעת אם יש לו דפוסים נרקסיסטיים, אני אף פעם לא מכלילה ברמה של אני לא מתקרבת לבן אדם לפני כן, כי אנשים יכולים לעשות תהליכים בחיים שלהם. אני לא מאבחנת נרקסיסטים מולדים, כי זה רק פסיכיאטר יכול לאבחן. אני יכולה לראות אנשים עם תווי פנים הכי נורמליים בעולם, כאילו הכי מרצים בעולם, ולהבין שבכלל נרקסיסטים מולדים. אין לזה חוקיות, אבל אני כן יכולה להבין בוודאות, אם אדם שנמצא ממולי כרגע, יש לו דפוסים מאוד חזקים של נרקסיזם. אוקיי, אז בואי ניקח את זה טיפה יותר למעלה. את יכולה לראות בן אדם לפי הפנים שלו, בלי לדבר איתו, בלי ליצור איתו שום אינטראקציה, ולדעת מי הוא, מה הוא ולמה וכמה? חד משמעית, כן. ואיך עושים את זה? פשוט מסתכלים. מה אחר כך? מה זאת אומרת מה אחר כך? תסבירי לי רגע איך השיטה עובדת. מסתכלת על בן אדם, אני רואה את השפתיים שלו, אני רואה את הגבות שלו, אני רואה את העיניים שלו, אני מבינה שיש לו טראומות XYZ עם הורה כזה וכזה. הדבר שהוא הכי מפחד ממנו זה ביקורת. התחושה שמלווה אותו כל החיים זאת אשמה. אפשר להפעיל אותו דרך אשמה בשניות. אפשר לעזור לו בזה שהוא יכול להבין שהוא לא בן אדם שהוא אשם. או טיפוס המרצה, שרק מרצה כדי לקבל אהבה, או הטיפוס שחייב לדבר איתו אינטלקטואליות מאוד מאוד עמוקה ושיחות עומק כדי שהוא בכלל יהיה חבר שלך. או בן אדם שעבר טראומות מאוד מאוד רציניות, זאת אומרת, הוא ראה דברים מאוד קשים כבר מגיל קטן, והוא הפך להיות מניפולטיבי, הכל רואים בתווי פנים. בן אדם שמפעיל אותו תדמית, בן אדם שכל עולמו זה תדמית, איך רואים אותו? את יכולה להסביר לי את זה מבחינה יותר טכנית? איך זה עובד בתווי פנים? אתה רוצה שאני אסביר את זה עליך? אני אשמח. אוקיי. נקריב את הצורת קופי שיער למדע. שלך לדוגמה. אוקיי? מדברת על תדמיתיות. לך נורא נורא חשוב איך אתה יוצא החוצה. איך אנשים רואים אותך. אם אתה לא מגיע למצב שאתה מרגיש שאנשים רואים אותך בטוב, זה יכול להרוס לך את כל היום. שפה תחתונה אהבה. בן אדם מרצה ברמות. אתה קונה אהבה. אוקיי? כל האישו שלך בחיים זה להגיע למצב שאתה מדבר ורבלית את מה שלא נתנו לך לדבר בילדות, כי אותך שתיקו בילדות. יש לך אף שהוא כדורי. אף כדורי מדבר על אנשים שהם נורא נורא נורא, יש להם המון כעס. הכעס הוא בעצם תחפושת של עצב. אין אנשים כועסים, יש אנשים עצובים. אוקיי, עצובים, מה זה עצב? עצב זה אני ציפיתי ל-XYZ, קיבלתי משהו אחר לחלוטין, השקעתי בדבר הזה מאוד, אבל לא קיבלתי אותו בחזרה. בוא נוסיף את העיניים שלך, העיניים שלך מדברות על ירידה לפרטים, אפילו אובססיות בפרטים הקטנים, ולפעמים פספוס הפרטים הגדולים. אם את מחברת עכשיו את כל הדבר שאמרת, איך אני אתנהל במערכת יחסים? מרצה? מה, תסבירי. אני אסביר. יש לך שני אופציות להתנהל במערכת יחסים, אוקיי? האופציה היחידה זה להיכנס לתוך מערכת יחסים ופשוט לאבד את עצמך רק בשביל לרצות את הצד השני. אם אתה מספיק במודעות, אפילו קצת, וחווית פעם אחת מסיטואציה כזאת ונכווית ממנה, יש מצב מאוד גדול שאתה פשוט לא תיכנס למערכת יחסים. למה? כי אתה תברח מעצמך בתוך המערכת יחסים. אתה יודע בדיוק איך אתה יכול להגיב, אתה יודע שאתה יכול להיות טיפוס מרצה ברמות, ואתה כל כך מפחד מזה, שכל פעם שיגעו בך ברגע שאתה פשוט תברח. יש לך שני אופציות. האופציה השנייה יותר מתאימה מהאופציה הראשונה, כי יש בך המון תדמיתיות. והתדמית יכולה להציל אותך מלהיכנס למערכת יחסים, שיכולה להפעיל אותך בצורה של ביטול עצמי. איך? פשוט. את זה אפשר ללמוד אצלך? בטח. זה מה שאני מלמדת. ויש לך תלמידים שיכולים גם להגיע ממש לרמה הזאת? כן, יש לי מלא תלמידים שמגיעים לרמה הזאת, יש לי תלמידים שכבר עושים בעצמם מבחוני תווי פנים, יש אנשים שמטפלים בדרך מבחוני תווי פנים, חד משמעית. אוקיי, מעניין. נעבור לשאלה הבאה. תעבור. רגע, שנייה, אני קצת אני מבינה שלא קיבלתי תשובה שאני צודקת או לא, אבל אני די ממתינה לשמוע אותך. כן, נראה לי שאפשר לראות את זה לפי התגובה שלי, לא? חד משמעית, אבל כן, את צודקת חד משמעית. אני יודעת שאני צודקת. אוקיי, אז ככה, דיברנו על נרקיסיזם, דיברנו על תווי פנים, ואפילו, את יודעת מה, יש עוד דברים כמו נרקיסיזם כן, תסביך מדונה לדוגמה, שזה תסביך מאוד נפוץ שאנשים אפילו לא יודעים עליו. זה גברים שרואים נשים, את רוב הנשים, סליחה על הבוטות, כזונות, ואת אימא שלהם או את האישה שלהם כתאורה. אוקיי? עכשיו, מה הבעיה? הם נמשכים אך ורק לנשים שהן בעיניים שלהם זולות. אז מה קורה לאישה שנמצאת בתוך הבית? היא מרגישה שלא נמשכים אליה, לא נוגעים בה. זה תסביך מדונה, יש להם מאפיינים מאוד דומים לנרקסיזם. אבל הם יכולים גם להיות אלימים נורא. הם נמשכים לסקס מאוד אלים, הם נמשכים גם להשפלה של אנשים בזמן קיום יחסי מין, אוקיי? כי הם בעצם נוקמים בדמות האימהית שהייתה להם, שכנראה הייתה זולה. או שהם נוקמים בכל אישה שהיא לא דומה לאימא שלהם שהייתה חסודה. זאת אומרת, אימא שמבטלת את עצמה לחלוטין, והיא חוץ מלהכין אוכל ולטפל בילדים ולנקות הבית לא עושה שום דבר, שום סימפטום מיני ונשי ונקבי, ואז כל אישה שהיא לא כמוה, ראויה לעונש.
אוקיי? אוקיי. זה דפוס מאוד מאוד קשה שאנשים מתבלבלים ואומרים שזה בכלל נרקסיזם, וזה לא, זה תסביך מדונה. יש... שנייה אחת, שנייה לפני שאת ממשיכה, איך נראה סקס עם נרקיסיסט? סרט פורנו. למה אנשים אומרים הרבה פעמים שהסקס עם נרקסיסט הוא מדהים? אוקיי? כי הסקס עם נרקסיסט זה פשוט סרט פורנו בהתגלמותו. הנרקסיסט כל כך רוצה להרגיש שחקן ראשי, שגם בסקס הוא פשוט השחקן הראשי. אפילו שאין שם אף אחד. אפילו שאין שם אף אחד. הוא לא, הוא השחקן הראשי של עצמו. ונורא נורא חשוב לו גם שהצד השני ירעיף עליו מחמאות ויהיה מעריץ שלו. הוא לא מענג את האישה או את הגבר, היא לא מענגת את הגבר כי היא רוצה לענג את הגבר ואת האישה. לא, לא, לא. הם מענגים אותם בשביל לקבל פידבק של כפיים אחר כך. זה מה שמעניין אותם. מעניין אותם להגיד, וואו, לא היה לי דבר כזה בחיים. נשים נרקסיסטיות, הרבה פעמים, משפילות את עצמם בכוונה במיטה עם הגבר שלהם, כדי שהוא יוציא מעצמו צדדים מאוד אפלים, שאחר כך הוא לא ידע איך להתמודד עם הידיעה שזה מה שהוא אוהב. ואז הגברים לא מסוגלים לצאת ממערכת יחסים כזו, רק כי הם מרגישים שהם לעולם לא יממשו את הסקס שהיה להם עם הנרקסיסטית עם מישהי אחרת. כל מה שאת אומרת עכשיו, הנרקיסיסט יודע את זה בעצמו? הוא כאילו מבין את התהליך הזה, ככה המוח שלו עובד? אני לא בטוחה שהם מבינים, הם פשוט מתוכנתים בצורה הזאת. זאת אומרת, הם לא יודעים אחרת. היא לא מבינה שכשהיא נכנסת איתו למיטה, ועכשיו היא משפילה את עצמה, וגורמת לא יודעת מה, להחטיף לה, או לחנוק אותה, אז היא מבינה שעכשיו הוא יצא משם, והיא פשוט אוהבת נורא להחסים, מה נרקסיסטים עושים בעיקר? הם גורמים לחוויות חדשות לקרות בחיים של האדם. עכשיו, בגלל שאין להם אלוהים, ואין להם מסגרת, אז הם עושים דברים שהם לפעמים לא הגיוניים לאנשים רצים. אז הם מביאים אותך למקום שאתה עושה בעצמך דברים שבחיים לא עשית. ואז אתה מגלה על עצמך עוד צד, במה אנשים מתאהבים? במה מתאהבים? בגילוי עצמי. כל מי שיגרום לך לגלות את עצמך יותר, אתה תאהב אותו. כל מי שיגרום לך לעלות עוד תדר, להכיר עוד רובד, אתה תרצה אותו קרוב אליך. הרי זה מה שנחקק במוח. סיטואציות. וזה מה שהנרקיסיסטים עושים? נרקיסיסטים, כן, הם מביאים אותך לרמות ולשליליים, אוקיי, זה שלילי. אבל בפנוכו שלנו לא יודע להבדיל בין שלילי חיובי. הבאת אותי לשיא, אתה משמעותי. הבאת אותי לשיא של מין, אתה משמעותי. הבאת אותי לשיא של רגש, אתה משמעותי. הבאת אותי לשיא של שפל, אתה משמעותי. ואני לא יודעת להבדיל אם אתה משמעותי לי בטוב או לא. אני רוצה אותך פשוט קרוב, כי הבאת אותי לשיא שאני לא הכרתי בעצמי. ואז זה בעצם מה שגורם לי לרצות... ואז זה מה שבעצם גורם לך להישאר שם עוד ועוד ועוד. ולסבול יותר ויותר. ולסבול, כי אתה פשוט מתמכר לדופמין, אתה מתמכר לאמוציות, אתה מתמכר לטרנס, אתה מתמכר לשיגעון. אז אני לא באמת אוהב את הבן אדם, אני אוהב את מה שהוא גורם לי להרגיש. אתה לא יכול לאהוב אף פעם בן אדם שעושה לך רע. הלב לא אוהב רוע, הלב אוהב טוב. מי שאומר שהוא אוהב את הנרקסיסט, הוא חי בסרט, הוא פשוט לא מבין והוא לא יודע להגדיר מה זאת אהבה. אנחנו לא אוהבים. אהבה? אהבה זאת נתינה. אבל נתינה בדרך שלך. אם אני אוהבת אותך, אני אתן לך בדרך שאתה צריך שאני אוהב אותך, ואתה תאהב אותי כשאתה תיתן לי בדרך שאני צריכה שאתה תאהב אותי. איפה בדיוק קורה המקרה הזה אצל נרקסיזם? זה בדיוק הפוך. ואיך אני יודע לזהות מה אני אוהב? איך אתה יודע לזהות מה אתה אוהב? בוא תלמוד אצלי. בוא תלמד אצלי. הרי מי יודע מה אתה אוהב? רק אתה יכול לדעת מה אתה אוהב. אתה צריך להיות מאוד מחובר לעצמך, מאוד קשוב לעצמך, מאוד להבין את עצמך, לחקור את עצמך, לא לפחד מעצמך, ואז אתה תדע מה אתה אוהב. אוקיי. בואי נחזור לבעיות. דיברנו על נרקיסיזם. יאללה. דיברנו על תסביך מדונה. כן. מה עוד יש לך לחדש לי? בוגדנים? זה לא חדש. לחדש? מאיזו בחינה? כאילו מה, להפרעות שהן חדשות, שהן מוזרות? לא בהכרח חדשות, אבל כאילו מה מיוחד בבוגדני? לא מיוחד, אבל אם אתה יודע איך לזהות אותם, זה לא יהיה לך יותר קל בחיים? זה כן. אוקיי, זה מיוחד. אוקיי, אז תספרי לי. יש תווי פנים שמדברים על בוגדנות. יש תווי פנים שיכולים להצביע על אנשים שיש להם את התסביך הזה, שהם יכולים להגיע למצב של בגידה ושקר. יש אפשרות לדעת לזהות גם פסיכופתיה. אוקיי? שמה זה פסיכופתיה? ההבדל בין נרקסיסט לפסיכופת, זה בעיקר בזה שהפסיכופת נהנה לגרום לך סבל, הנרקסיסט לא. נרקסיסט לא מעניין אותו אם אתה סובל. אתה פשוט נקלע לדרכו, הוא יכול להשתמש בך כרצונו, פצצה. הפסיכופת רוצה לראות אותך סובל בגללו. זאת ההנאה הכי גדולה שלו. הפסיכופת יכול להשתמש באלימות, נרקסיסט לא. הפסיכופת משתמש בסמים, נרקסיסט לא. הפסיכופת לא מפחד מהחוק, נרקסיסט כן. אז למה שאני אהיה בקשר כזה?
שוב פעם, כי יש לו את האפ אנד דאון, הוא יכול לפוצץ אותך אהבה, כמו הנרקסיסט. נגיד הנרקסיסט פחות ייתן מעצמו מבחינה כלכלית. הפסיכופת יפוצץ אותך במתנות. ויעשה בשבילך המון דברים. הנרקסיסט לא, הוא מאוד מחושב. הפסיכופת מסוגל להרביץ למרות שהנרקסיסט לא? הנרקסיסט לעולם לא יאבד שליטה. כל האישיו של נרקסיזם זה שליטה. שליטה עצמית ושליטה חיצונית. זאת אומרת, אני שולט על ההתנהגויות שלי, אני תמיד מחושב, הכל מופעל אצלי במוח. הפסיכופת, אין לו בעיה לאבד שליטה. הנרקסיסט לעולם לא יבקש סליחה. הפסיכופת, כן? הוא לא יפסיק לבקש סליחה. הפסיכופת זה כאילו נרקסיסט משודרג? נרקסיסט מאוד מאוד אכזרי, משודרג לכיוון הרע, כן? משודרג לכיוון הרע. חד משמעית, כן. הנרקסיסט עצמו הוא רע, אז כאילו... כן. הנרקסיסט עצמו, שוב, אני אחזור על זה, זה נורא נורא חשוב, הנרקסיסט עצמו לא רע. הנרקסיסט עצמו חולה. אוקיי? הפסיכופת לא? הפסיכופת חולה, ובנוסף יש בו רוע. אוקיי? אוקיי. כשאני יושבת ואני מסתכלת עליך ואני נהנית מהסבל שלך, זה רוע טהור. אם אני לא קולטת שאני גורמת לך סבל, זה לא רוע, זה בורות, זה מחלה, זה חוסר יכולת להבין את הסיטואציה. אוקיי? הרבה פעמים כועסים עליי שאני משווה נרקסיזם לאוטיזם. אני לא משווה את זה בתגובתיות, אני משווה את זה ביכולת ההתנהגותית. זאת אומרת, אוטיסט, אדם, ילד, לא משנה אוטיזם, יש לו קושי בתקשורת. יש לו קושי בלהבין תקשורת. עכשיו, הוא יכול לעשות עבודה מדהימה ולהשתפר, אבל עדיין תמיד יהיה לו קושי בתקשורת, אוקיי? הנרקסיסט יש לו קושי בהבנה רגשית. הוא לא מבין רגש. הוא לא מתקשר רגש. הוא לא יודע איך זה מרגיש בצד השני. אם העלית את זה, אז למה כשאני רואה אוטיסט, אני לא מצפה ממנו להבין אותי, אבל מהנרקסיסט אני כן מצפה. כי היכולת תקשורת של הנרקסיסט היא הרבה יותר גבוהה משל האוטיסט. הבנת? אז תקשורת איתם, כשאתה רואה ילד אוטיסט, אז אתה לא מצפה, דרך אגב, אתה יכול לצפות יותר הרבה מהאוטיסט מאשר מהנרקסיסט, כן? כאילו, הנרקסיסט, הוא לא יכול להבין אותך רגשית, אוטיזם, פול רגש, כן? מה שמניע אותם זה רגש, אוקיי? אבל נרקסיסט לא מבין רגשות, אבל הוא כן מבין יכולת ורבלית, הוא כן יכול לדבר יפה, הוא יכול להיות קריזמטי, הוא יכול לדבר תדמיתיות. המוח שלו עובד, הלב שלו לא עובד. ואז הרבה פעמים בגלל זה במצבים של מערכות יחסים תוך כדי ריב או משהו כזה, אז הוא כאילו פשוט כזה... נהיה קר, לא מבין מה הבעיה, הוא הופך להיות... אין רגש. אתה יכול לפקוט, להתפוצץ, להשתגע, להשתולל, והוא פשוט מסתכל עליך במבט של מטורפת. לכי לבית חולים, כאילו, לכי תטפלי בעצמך, את משוגעת, את יודעת את זה? הוא לא מבין בכלל מה כואב לי. בסדר, אני מבין שעשיתי את זה, אבל למה את מגיבה ככה? אני מבין שחתכתי לך את היד ואת כרגע בלי יד ואת מדממת, אבל למה צורחת? כאילו, מה יש לי צרוח? אני מבין שקראתי לך את הרגליים, אבל כאילו, את לא יכולה לבוא איתי עכשיו לרוץ, כאילו, לא הבנתי, למה את לא רצה איתי? איך נרקיסיסט יגיב לנרקיסיסט אחר? הם בחיים לא יסתדרו. הם לא יכולים להסתדר. נרקיסיסט צריך שישרתו אותו. אז הוא לא יכול להסתדר עם מישהו שצריך גם שישרתו אותו. זאת אומרת שאין מצב שהם יהיו בזוגיות. אין מצב שהם יהיו בזוגיות. גם אם זה נגיד סמוי ו... לא רלוונטי, זה גם עדיין לא יכול להיות. עדיין הסמוי רוצה שישרתו אותו, הגלוי רוצה שישרתו אותו, שניהם רוצים שישרתו אותו, וברגע שזה מתנגש זה פשוט לא יכול לקרות. בגלל זה הרבה פעמים שבאים אל הילדים ואומרים לי, אמא שלי ואבא שלי שניהם נרקסיסטים, טוב חיים, זה לא נכון. אתה פשוט מכליל את הכל בתוך נרקסיזם. לא, יש בעיות עצבים, יש אנשים שיש להם כל כך הרבה בעיות שכולם נכנסים לתוך מסגרת נרקסיסטית, זה לא נכון. אוקיי, בואי נמשיך עם הנרקיסיסטים. איזה עוד דברים שאת יכולה להגיד? שהנרקסיסטים לא באמת רלוונטיים. זה מה שבאתי להגיד, ואני כל הזמן אומרת את זה בכל מקום ובכל דרך אפשרית. הנרקסיסטים לא רלוונטיים. הם לא האישיו בסיפור. הם בסך הכל הטריגר שבא להזכיר לי כמה אני פצועה. וביום שאני אבין שאני פצועה, בזכות הנרקיסיסט, הלוואי ולא בזכות הנרקיסיסט, ואני אטפל בעצמי, אף נרקיסיסט לא יכול להיכנס לתוך החיים שלי. ביום שאתה תבין שאתה טיפוס מרצה, ואתה זקוק לאהבה, ואתה תעשה הכל בשביל אהבה, ותטפל בזה כדי להתחיל לאהוב את עצמך, אף נרקיסיסט לא יוכל להיכנס לחיים שלך. ככה זה עובד? ככה זה עובד. ברגע שאני מבין את עצמי? ביום שאתה מבין את עצמך, מקבל את עצמך ואוהב את עצמך, אף נרקיסיסט לא יכול להיכנס לתוך החיים שלך. אבל עזבי נרקיסיסט, גם קשר רעיל גם כלשהו? קשר רעיל. איך? כי אני יודעת לזהות מה אני צריכה ומה עושה לי טוב, אז אני לא אתן לשום דבר שלא עושה לי רע מקום בחיים שלי, פשוט. ואז בעצם אני יודע לזהות את זה כבר בהתחלה? על ההתחלה. אתה יודע מה? גם לא על ההתחלה. מה זה רלוונטי? אז אתה חווה חודש מהמם, ואחרי חודש אתה מתחיל לראות סימנים, אתה קם והולך. אבל אני כבר מתחיל להיקשר. תתמודד, אין מה לעשות. מה זה להיקשר? אף בן אדם לא נקשר תוך חודש ימים ברמה שהוא לא יכול לנשום, אלא אם כן הוא לא פצוע. לא, זה לא כזה, אבל זה כן כאילו... אז אוקיי, אז אנחנו רואים את הסיטואציה, מסיימים אותה, עוצרים אותה, והכל בסדר.
הרי כל הרעיון של ערך עצמי, זה לדעת לקום וללכת כל רגע נתון שעושה לי רע. לא לברוח. לקום וללכת אחרי שבחנתי, הבנתי, טיפלתי, ניסיתי, דיברתי, הסברתי, ביקשתי, לקום וללכת. מה אנשים שנמצאים בקשר רעיל עושים? אתה מתקרב אליי, אתה מפתה אותי, אני מתחילה לאהוב אותך, אחרי חודש אני כבר כל כולי שלך, אתה מתחיל להתרחק, מה אני עושה? איך אני מגיבה? מתקרבת. למה אני צריכה להתקרב אם אתה מתרחק? למה אני נותנת לך פרס ברגע שאתה מתרחק ממני? ואז הצד השני מה מקבל בעצם? כל פעם שאני מתרחק אז את מתקרבת, יופי, אז אני אמשיך להתרחק, ככה תתקרבי אליי יותר. נכון. אז זאת הטעות. של מי הטעות? של זה שמתרחק מלכתחילה. לא, זה שמתקרב כשמתרחקים ממנו. לא, זה תלוי על מה אנחנו מדברים, רגע. קשר כי רעיל. אני כן מוצא את עצמי במקום הזה של המתרחק, כדי שהיא תבוא, כי אני יודע שהיא תבוא. אז אתה בא ממקום פצוע. למה אתה צריך להתרחק כדי שהיא תבוא? למה אתה צריך לעשות מניפולציה כדי שהיא תבוא? כי זה מה שעובד. לא, זה מה שעובד לאנשים פצועים. לא לאנשים בריאים. מה שעובד לאנשים בריאים זה תקשורת ישירה ומקרבת. אתה מדבר עם בן אדם, אני רוצה, כן רוצה, יופי, בוא נתחיל, בוא נדבר, יש בעיה, בוא נדבר על הבעיה, בוא נפתור את הבעיה. אבל תמיד כשאני בא ומדבר על זה, אז אני מרגיש שכאילו אני האשם, ואני הלא בסדר, ואני פצוע. אתה עדיין פצוע. על מה אתה אשם? מה השם? זה מה שאני... זה מה שאתה מקבל מהצד השני? זה הפידבק שאני מקבל. בוא תנסה לגרום לי להרגיש אשמה. תנסה לגרום לי להרגיש אשמה. את לא בסדר, פגעת בי בזה שלא הגעת בזמן. לא הגעתי בזמן כי היה פשוט פקקים. נכון, אבל זה ממש פגע בי, כאילו, כמה אני יכול לחכות? למה זה פגע בך? כי כל הזמן אני מחכה וזה כבר נמאס לי. יש בלת"מים, אין מה לעשות, החיים הם כאלה. אתה חושב שעשיתי את זה בכוונה? אני מניח שלא. אוקיי, אז אם אתה מניח שלא, אז למה אתה נפגע? ומה עם זה שלא הבאת לי מתנה ליום הולדת? לא חשבתי על זה. אתה רוצה את המתנה ליום הולדת? פעם הבאה אני מביאה לך. אני עכשיו צריך לחכות שנה בשביל זה? אז אני אקנה לך מתנה. זה יעשה אותך שמח? כן. יופי. אז בוא נלך לקנות ביחד, או שאתה רוצה שאני אקנה לך בעצמי? אוקיי. נו, איפה האשמה? למה אתה מרגיש אשם? לא יודע. ברור, למה אתה מרגיש אשם? כי זה דפוס שאתה מרגיש אותו כבר מגיל נורא נורא צעיר בחיים שלך. אותך האשימו לא פעם ולא פעמיים בזה שאתה לא בסדר מעצם היותך אתה. להיות אליאור בחיים הצעירים שלך יותר, שהיית צעיר יותר ילד, היה לא בסדר. לרצות את מה שאליאור רוצה, היה לא בסדר. לעשות את מה שאליאור רוצה לעשות, היה מנוגד לחוקים, ואז אליאור לא בסדר. והתרגלת להרגיש לא בסדר, והיום כל דבר קטן יכול לגרום לך להרגיש לא בסדר. האם אתה לא בסדר? לא. אנשים נפגעים כי הם בוחרים להיפגע, אנשים לא נפגעים כי אתה פוגע. אף בן אדם לא יכול לפגוע בי במקום שאני לא פגועה בו כבר לפני כן. אין בן אדם שיכול לפגוע בי במקום שאני לא פגועה. בוא תגיד לי משפט שיכול לפגוע בי, תנסה לפגוע בי. אני אגיד לך איפה אני נפגעת ואיפה אני לא. ואתה יודע למה אני נפגעת? רק כי אני גם ככה מאמינה באמונה שאתה אמרת לי כרגע. אז זאת אומרת שאם עכשיו היא באה ואמרה לי את כל הדברים האלה וזה פגע בי, זה כי אני מרגיש לא בסדר גם ככה עם הסיטואציה? בדיוק. במה הייתיך בך? זה לא בדיוק ככה, זה כאילו אני באתי אליה ואמרתי, את לא עושה ככה וככה וככה כמוני. כי אתה רוצה שהיא תעשה משהו שאתה רוצה, בלי שום קשר להבין בכלל מה היא רוצה. אתה רואה שאתה בוחר להיפגע? יש פה בן אדם שיש לו רצונות מסוימים, שהם בכלל לא קשורים לרצונות שלך, ואתה רוצה שהוא יעשה את מה שאתה רוצה שהוא יעשה, אתה רוצה לשלוט בו בעצם. לא, זה לא קורה ככה. זה או שזה מסתנכרן, או שזה לא מסתנכרן, ואם זה לא מסתנכרן, שחרר. נקשרתי. מה עושים? נקשרת? כן. תתמודד. כאילו עדיף לסבול לבד מאשר לסבול ביחד, כזה? אתה לא הולך לסבול לבד, אתה פשוט הולך להתנתק מהבן אדם. להיות איתו ביחד כשהוא לא מסונכרן איתך, זה נקרא לסבול. כשאתה מתנתק, אם אתה צריך ממני עכשיו 10% אהבה, אוקיי? ואני מסוגלת לתת לך 5% אהבה. אין לי את המסוגלות לתת לך 10% אהבה. אתה מבין את זה. מה נכון לעשות? להישאר או ללכת? לחפש 10%. אני יכולה לתת לך 10%? לחפש במקום אחר. יופי. או לדעת שאני נשאר ואני מקבל 5%. ואתה חושב שיש בן אדם שמסוגל לקבל 5% כשהוא צריך 10? אם הוא בא בהשלמה עם זה? אין דבר כזה. למה לא? כי הכמות שלך, הבן אדם שאתה בנוי ל10%, איך אתה יכול לקבל 5? אתה תמיד תרגיש חוסר. אבל אני מסכים עם זה מראש. אתה לא יכול להסכים עם רגש. מראש, אתה יכול להסכים בשכל. השכל והרגש לא מסונכרנים באותו מקום. תמיד הרגש ירצה לקבל יותר אחוזים. ותמיד אתה תרגיש לא מסופק. וזה נקרא להתפשר בלהרגיש את מה שאתה רוצה להרגיש. למה שתעשה דבר כזה אם יש במקום אחר 10%? אני לא מבינה. כי אולי אני לא אמצא. זה בדיוק הפצע שלך.
אני לא מספיק שווה כדי למצוא את זה. כי אם הייתי שווה למצוא את זה, ואני יודע כמה אני ראוי, אז הייתי יוצא ומחפש את זה. כי הייתי מוצא בטוח. אתה מבין כמה זה לא קשור לבן אדם שממולך, הכל בך? הוא רק נותן לי שיקוף לדבר. הוא רק נותן לך שיקוף ודיוק ותזכורת לדבר. אנחנו לא כועסים על אף אחד, אנחנו לא נפגעים מאף אחד. אנחנו נפגעים מעצמנו, הבן אדם שממול פשוט מזכיר לנו איפה אנחנו פגועים, אנחנו כועסים על עצמנו, הבן אדם שממול מזכיר לנו איפה אנחנו כועסים על עצמנו. אין עולם, יש רק אותנו. אותנו בשיקוף אצל אחרים. זהו. אז זאת אומרת שכל קשר שאני נכנס אליו יכול לבוא ולשקף לי דברים כאלה? לא יכול. כל קשר שתיכנס אליו משקף לך, במיוחד קשרים זוגיים. אז אם זה ככה, מתי אני מגיע לשלב שאני נמצא בקשר שאני כאילו בסיס שלי? כשאתה מרפא את עצמך, מכיר את עצמך לעומק, אתה לא יכול לרפא את עצמך, אתה לא יכול לאהוב את עצמך, אתה לא יכול לקבל את עצמך עד שאתה לא מכיר את עצמך. וזה מה שלמדתי דרך תווי הפנים. עד שלא הכרתי את עצמי מכף רגל עד הראש, והבנתי בדיוק מה הדפוסים שלי, בדיוק מי הבן אדם שאני, בדיוק מה אני אוהבת, בדיוק מה אני שונאת, בדיוק מה מפחיד אותי, בדיוק איפה אני פצועה, לא הצלחתי להגיע למצב שקיבלתי את עצמי, לא הצלחתי להגיע למצב שאהבתי את עצמי. עכשיו, תמיד יש לאן לשאוף. גם אני יכולה עוד 200 שנה להבין את כל תווי הפנים, ועדיין יהיה לי לאן לשאוף לאהוב את עצמי יותר. אבל יש אחוזים, יש רמות. אם אתה נמצא ב10% אהבה עצמית והכרה עצמית, אז אתה תקבל בן אדם שאוהב אותך 10%. אתה נמצא במקום שאתה מקבל את עצמך 70%, תקבל בן אדם שאוהב אותך 70%. וזה אוטומטית גם משתקף אליו, כאילו גם אני אוהב אותו 10% או 70% כמו שהוא אוהב את עצמו? חד משמעית. אהבה היא רק הדדית. היא לא יכולה להיות חד צדדית. כשאני אוהב את עצמי 100%, זה אפשרי בכלל? אין דבר כזה. אוקיי, אז אני לעולם לא אמצא מישהו שיאהב אותי 100%. זה בסדר. אתה יודע למה? למה? כי זוגיות משקפת לנו את התיקונים שאנחנו צריכים לעשות בחיים. בכל זוגיות יש רמת מסוימת של רעילות. אין זוגיות שאין בה רעילות. השאלה אם זה רעיל 70% או זה רעיל 20%. גם אם זה רעיל 20%, ברגע שאני בחוות הרעילות הזאת, זה כאילו לא טוב לי שם. אתה לא יכול להגיד דבר כזה כי זה מפתח אותך. ברגע שיש 70%, 80% טוב ו-20% רע, אז מטפלים ברע וזה הופך להיות טוב. יש לך גם ממה לעבוד. יש לך 80% טוב. אין מערכת יחסים שאתה לא תחווה בקושי כלשהו, תיקון כלשהו, כי היא באה לפתח אותך. אם המערכת יחסים שאתה חווה, לא משנה אפילו איפה, אתה יודע, זה לא משנה אם זה חברות, לא משנה אם זה זוגיות, זה לא משנה אם זה הורות, זה לא משנה אם זה ילד, זה לא רלוונטי מה. כל מערכת שתהיה לך, זוגית או לא משנה מה, היא תביא אותך למצב שאתה צריך לתקן בעצמך משהו ולפתח את עצמך עוד קצת. אם היא תהיה מושלמת, 100%, אתה לא תתקן כלום, אין לך מה לעשות פה יותר. אז זאת אומרת שאם זה ככה, אז אני אף פעם לא אהיה בזוגיות מושלמת, כי... אין זוגיות מושלמת, אין דבר כזה זוגיות מושלמת. אז אני תמיד אסבול. לא, אתה לא תמיד תסבול. השאלה מה הגישה שלך שאתה מגיע, אם אתה רואה שיש קושי ואתה לומד ממנו, אז אתה לא תסבול, אתה תצמח. אם אתה תסתכל על הקושי ותגיד, וואי, זה לא טוב, זה לא מספיק יפה, אז אתה תסבול, תבחר. אם הייתי בקשר של, לא יודע, 70% טוב ו-30% רע, והתחלנו לשפר את זה. זה כבר הגיע למצב של 80, 85% טוב, מה עכשיו? תגיע ל-100 ועוד פעם תרד ל-90, ותגיע ל-100 ועוד פעם תרד ל-90, כי כל פעם אתה צריך להתפתח עוד קצת. זה אף פעם לא נגמר ההתפתחות. הגעת לקומה שמינית, יש קומה תשיעית, קומה עשירית, יש אין ספור קומות. אין לך הפסקה בהתפתחות. אתה תמיד תרצה להתפתח יותר, ובן זוג זה השיקוף הכי טוב על התפתחות. הכלי הכי טוב על התפתחות. זה גם יכול לבוא בחברויות ולאו דווקא בזוגיות? בכל מקום שתיגע, אמרתי לך לפני כן, לא משנה איפה תהיה, לא משנה באיזה מערכת יחסים תהיה, אם היא לא מפתחת אותך, היא לא תחזיק מעמד דקה. ואם זה עם אחים או הורים או דברים כאלה, שאני סובל שם. אתה סובל שם כי אתה עדיין לא למדת את השיעור. ביום שתלמד את השיעור אתה כבר לא תסבול. כיתה א', מלמדים אותך חומר. אם לא למדת את החומר של כיתה א' ולא עברת את המבחן, תעבור לכיתה ב'? לא. יופי, אותו דבר זה ככה. אני סובל עדיין בבית שלי, כי המורים שלי מלמדים אותי שיעור, שאני עדיין לא הצלחתי ללמוד אותו, אז אני נשאר כיתה. ביום שאני אלמד את השיעור, אני אעלה כיתה. לא אומר שאני לא אהיה בקשר עם ההורים, אומר שאני כבר לא אסבול מהם. אז זה אומר שאני צריך לעשות גם פעולות בשביל זה. חד משמעית, פעולות, הבנות, בדיקות, להבין את העומקים של מה גורם לי, מה הסבל, למה זה מפעיל אותי? למה זה מקפיץ אותי? למה זה מכאיב לי? ומה אם מפחיד אותי לעשות את הפעולות? אז תישאר באותו מקום, זה יותר מפחיד לדעתי. זה לא מפחיד, זה סבל. אז לא מפחיד לסבול? אני חושבת שאין דבר יותר מפחיד מלסבול. אז זה סבל שאני רגיל אליו, אז כאילו... אז מהמם, אז תישאר שם. אני לא רוצה. אז תחליט. טוב, אז דיברנו על הרבה דברים. מסקרן אותי עכשיו לדעת איך אני יכול לקחת את כל הדברים. שמעתי את הפרק, איך אני יכול לקחת את זה לשלב הבא קדימה. להבין שהכל מתחיל ונגמר בעצמך. ואם אתה רוצה עזרה וליווי, אז פשוט תיקח עזרה וליווי שיעזור לך להכיר את הדברים בתוכך ולעשות שינוי. בסופו של דבר, גולת הכותרת זה אני, והכל מתחיל דרכי, והכל מסתיים דרכי, וכולם השיקופים שלי. ברגע שתזכור את זה, פתרת הכל.
ומה אם אני רוצה לקחת את זה שלב יותר קדימה? בוא ללמוד אצלי את הקורס, אמרתי לך. ובקורס אצלך אני אגיע למצב שאני כמוך? אם תעשה את הדברים כמו שצריך ותתמסר אליו, חד משמעית, כן, אני מלמדת הכל. אצלי הכל על השולחן, אני לא משאירה שום דבר לעצמי. כל ידע, כל פיסה הכי קטנה שיש לי, אני מוציאה אותה לתלמידים ונותנת אותה. ואני הכי שמחה בעולם שאני עושה את זה. יכולה לתת איזה משהו כאן? כמו מה? משהו שאני מלמדת. על תווי הפנים? בין היתר. תסביר מה אתה רוצה. משהו שאת מלמדת, שאת שמה, שהוא פיסת מידע שאין אותו, הוא לא קיים ברשתות. תווי פנים. לא, בסדר, אבל תביא משהו. סוג של תו אתה מתכוון? לכי על זה. אוקיי. בוא נדבר על העין השלישית שלך, אוקיי? עם השילוב של המצח המרובע שיש לך, אוקיי? אוקיי. שניהם ביחד מדברים על שני סגנונות שונים של אדם, זאת אומרת, אחד שהוא נורא רוחני ונורא אינטואיטיבי, לעומת בן אדם שהוא נורא נורא שכלי ונורא נורא ארצי, ונורא מחושב, אוקיי? אתה ברגע שתגיע למצב של התקרבות פנימית, כל המקום המחושב שלך ייעלם, ואתה תתחיל לעשות רק מה שיש לך באינטואיציות. אני לא יודע כמה אני אוהב את זה. אתה אוהב את זה. זה מלחיץ אותי. מלחיץ אותך, אז אתה אוהב את זה. אוקיי. וזה בעצם מה שאני מלמדת בקורס, דברים כאלה? אני מלמדת אפשר להגיע הכל להבנות בקורס, כאלה? טראומות, קשרים, מערכות יחסים, תקשורת, ייעוד, הכל. פשוט רואים בן אדם ופשוט יודעים מי הוא. איפה אפשר למצוא אותך? ראשון לציון, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, ברשתות, תמי תווים, כנסו, תראו, תעקבו ותבואו לקורס. יאללה, נדיר. תמי, תודה תודה רבה. רבה. פרק נדיר. תודה אין רבה. עלייך. חיים שלי.